עצמנו, והחיים הם עוברים. מסתכלים, מברכים, כללים, לא באמת מכירים. כן, המראה מוזרה, אולי קצת על הצד, אבל זה טיול ורובו ביחד, הוא גם לא נולד. מסתכלים סביבנו, וואלה לא ממש רואים. המושכות אצל המנהל, שמה בעננים. אז מה בעוד שנה, איך תיראה התמונה? כן, ההיסטוריה לא תחזור, אבל היא תהיה דומה. מסתכל, איך עוד גל פה רודף. מסתכל, איך הוא מתנפץ בחולף. מסתכל, כמי שלא אמר, מראה נשמע, והנה המשחק נמכר כבר. אל תתבלבל, אמנם הזמן הוא שותף,